הנשיא ושולוי, אצלנו ברבא, אומר בשם הברדיצ'ה ברור, שבפורים אפשר לפעול ישועות יותר מיום כיפור. לכן קוראים יום כיפורים. איך יכול להיות? אז הוא אומר, בפורים יש משהו שאין ביום כיפור. אנחנו יודעים, ראש השונה יש כסיבה. ביום כיפור יש חסימה. אחרי החתימה נגמר הסיפור. פה בפורים היה חותמת בטבעת המלך. היה חתימה, וכלל ישראל הצליחו לעקור את זה. מפה רואים שאפשר לעקור גם אחרי החתימה. לכן יום כיפור כפורים. פורים זה יותר גדול. איך? אומר הנשיא בשולם, הזמן המסוגל לזה, בפורים עצמו בבוקר, השקומה בין אלוהיס לבין הנץ. זה הזמן הכי מסוגל לעת רצון התפילות. צריך לנצל את זה, להתפלל כל הישועות.